בוקר טוב חברים, מה שלומכם? טובים בדרך כלל, למה לקחתי אתכם לרצת בוקר? אני רוצה שתדעו מה הערך שהתחיל את היום ברגל ימין. לעשות את זה נכון, היום שלכם יגיד לכם תודה. אני שומע את כל הרעשים בחוץ, מה מהם, את הצרכים שיניים בשלב הזה. אני כבר ער, לפני ארוחת בוקר, לא אחרי. עוד לא אכלתי ארוחת בוקר. אני הגיע הביתה... ארוחת בוקר. האימון שלי בדיוק ייקח לי 40 דקות. נתחיל לבוא כרגל ימין. אם אתם יכולים, טלפון בצד, תשאירו לאכול עם קרוב משפחה שלכם. אתם אוכלים, שימו טלפון בצד, אשכרה בצד. תשאירו לאכול אוכל.